שלום לכם, בגיל 27 גילה השחקן שרון רג'יניאנו, בן למשפחה טריפוליטאית מסורתית, שאביו יליד לוב, הוא בעצם ניצול שואה, בוגר מחנה ריכוז. הגילוי הזה גרם לו לחשוב מחדש על כל מה שהוא ידע על עצמו עד אז, והתניע בו מהלך שלם של חיפוש. כיום שרון מוצא עצמו בוקר בוקר צועד לכולל בעיר מגוריו, ב-20 השנים האחרונות הוא הספיק לשחק בתיאטרון ובקולנוע, לרבות בסרט הוליוודי, דה דיל שמו, לצידק של מג ריין, רק בשביל לגלות שבסופו של דבר, התהילים מעניינים אותו קצת יותר מהתהילה. שלום לשרון. יפה, שלום, שלום. הכל מדויק? הגדרת את זה יפה, תהילים מהתהילה, יפה מאוד. אוקיי. טוב, אתה יודע, אני רואה אותך חזות מאוד חרדית, מאוד, אתה יודע, במקום. עוד מעט נשכח איך היית נראה בכלל בזמנו. צריך להראות תמונות. האמת היא שלתדהמתי, הרבה אנשים מזהים אותי ברחוב, ואני אומר, טוב, אז פה לא יזהו אותי, ופה לא יזהו אותי, וכנראה שזה לטלוויזיה ולכוח הזה של ה... יש לזה כוח מאוד חזק, והטבעה מאוד חזקה לזיכרון של אנשים. אז כן, אבל תשמע, צריך לנצל את זה למקומות הטובים. לקחת את זה למקום שאם אתה... אני למשל עובד על... אם אני, הרצון שלי היה להשפיע, ולהיות שחקן... כדי לגרום לאנשים להרגיש אחרת, לחשוב אחרת ולהתנהג אחרת. באמת רצית להשפיע? כאילו בדרך כלל, תודה. הייתה תקופה שרציתי להשפיע פנטזיות. על אנשים שיואבו אותי. שיואבו אותך, כן, אבל כן, לא להשפיע זה... עליהם שיהיו אנשים... אחר כך, כשהבנתי שאני כבר לא צריך לרדוף אחרי זה, התבגרתי קצת. איך משפיעים על אנשים שיואבו אותך? זה אחת הטרגדיות הגדולות של חיי. למה? כי את מי, זה עצוב מאוד שבן אדם צריך לשכנע את האחרים כדי לאהוב אותו, וזה אני חושב הדרמה של השחקן מחוץ לבמה. כי אני חושב שהרבה אנשים, תשאל אותם מה הדבר שהכי מעניין אותם, שחקנים, אז הם יגידו לך שמה שהכי מעניין אותם זה מחיאות כפיים של הסוף. אני חושב שהתהליך של העבודה של שחקן, הוא מאבד מערכו אחרי ששחקן נשחק, ומה שמעניין אותו זה המחיאות כפיים של הסוף. זה הכתבה שיעשו עליי אחרי ההצגה. זה מה שיגידו עליי וכמה טוב הייתי, אבל את הטוב עצמו של העשייה, של ההצגה עצמה, הם מאבדים את הכבוד לזה, ואני חוויתי חוויות בעניין הזה, ולכן כשנכנסתי לעולם התורה, או לפחות ללכת בנתיבי הדרך שמובילה אל התורה, אתה לא יכול לחכות לסוף, אתה חייב לחוות את ההווה, ואני יודע שזה משפט נדוש, אבל ההווה זה הדבר היחיד שקיים, העבר נשכח והעתיד לא ידוע, רק ההווה, זה קשה, אבל ברוך השם, זה הדרך בעיניי. ואת הדרך האומנותית שלך התחלת בבית צבי, מקום שבזמנו הגדרת אותו, אמרת שמרוב שהוא חילוני הוא חרדי. כן, חרדי מרוב שהוא חילוני, בוודאי. אז הוא קרוב מאוד לבני ברק. אני זוכר שהייתי הולך לקנות כל מיני דברים, די פעם הפסקות לאכול וכאלה, אז רק אחרי שגרתי בבני ברק, הבנתי כמה הייתי קרוב לבני ברק עוד לפני שידעתי שאני אגור שם, ברוך השם. אבל בית צבי זה בית ספר לגאווה. במקום שבה אתה למד כמה אתה חשוב, כמה אתה חכם, וגם אומרים לך, תאמין בעצמך, ותאמין בעצמך, ותאמין בעצמך. מה כמו זה קאט? אפשר לומר שעולם המשחק הוא סוג של קאט. אני אגיד לך למה. כי שחקן שמסיים את ההצגה בסוף, משתחווה לאלוהיו, לקהל שלו. זה מה שעושים. מסיים את ההצגה, הוא עושה ככה למי? לקהל של 1,000 מי שמוכרים לו כפיים, חלק מהם רדומים בכלל. וברגע שבן אדם הגיע למקום שבו הוא משתחווה לאלוהים האמיתי שלו, הוא מבין שהוא צריך להתבטל עכשיו, כי רק בדרך הזאת הוא הגיע לקדוש ברוך הוא, רק אם הוא יתבטל, וזה ההפך משחקן, כי אם הוא רוצה להגיע לאלוהים שלו, הקהל שלו, אסור לו להתבטל. אז אני אומר, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא שם אותי במקום להיות שחקן, כדי להסביר לי כמה המשחק הוא רחוק מהחיים, וכמה הקדוש ברוך הוא מנחה את העולם בצורה כזאת, שהוא, אין, הדרך הזאת היא זאת הדרך. תודה לאל, ברוך השם. אני חושב שכל העניין הזה של חזרה בתשובה, במיוחד אצל בן אדם שהיה מאוד רחוק, כלומר, הייתי חילוני גמור, היית אנטי? לא הייתי אנטי אף פעם, אבל הייתי חילוני גמור. גם חילוני וגם גמור. וכשנתתי לעצמי לזרום לכיוון הזה, אני הבטחתי לעצמי שזה לא יהיה קיצוני כמו שהייתי בעולמי השחקני. זאת אומרת, אם הייתי מראה לך איך אתה תראה היום, אז היית אומר לו, לא, לשם אני לא אגיע. לא חשבתי, לא חלמתי. ואני מודה לקדוש ברוך הוא, שהוא נותן לבן אדם להבין שהחלומות שלו יכולים להשתנות, ואני בעזרת השם, החלומות שלי זה להתחזק הרבה יותר. והיום אתה רואה את עצמך כקיצוני, או כאחד שבאמת הלך פשוט לפי מה שצריך לעשות?
תראה, הרבה אנשים יגידו לך שאני קיצוני. כן. מי למשל? כל מי שחוזר בתשובה וחושב שחזרה בתשובה זה לשים כיפה על הראש, לגדל זקן ולהישאר במקום, זה יראה בשביל הקיצוני, אבל אני חושב שהדרך האמיתית לחזור בתשובה זה באמת לראות את האור הגדול הזה של התורה ולהבין שיהודי זה יהודי. זה אחד הדברים הנפלאים שקרו לי. הנפלאים שקרו לי, להבין שיהודי זה יהודי, ולא משנה איפה הוא נמצא, איזה כיפה, אם יש לו כיפת סרוגה, אם יש לו כיפת ברזל, כיפת שקופה, אם אין לו כיפה, הוא יהודי, וזה דבר גדול. האחדות שיש בתורה, זה דבר נפלא. האחדות הזאת, שזה אין, זה. תשמע, אברהם אבינו מתפלל על סדום, הוא לא מכיר אותם בכלל. הם לא יהודים, לא מעם שלו. הוא מתפלל על סדום, אם יש שם צדיק אחד, אבל למה אתה נלחם עליהם? הוא נלחם עליהם. זה דבר נפלא, אהבת האדם שהתורה מצמיחה אצל הבן אדם, דבר שלא היה לי. אמרתי עוד פעם, אני אהבתי את עצמי, אהבתי כל הזמן רק את עצמי. לא אהבת בני אדם? אהבתי בני אדם, אבל אם הוא לא היה אוהב אותי, לא הייתי אוהב אותו. תראה, זה דבר עצום, עצוב ועצום. אבל היום אתה באמת אוהב כל אחד, כל יהודי? אני לא אוהב כל אחד, אבל יש לי פחות גישה לזה, מה זה? יש לי פחות אנשים שאני לא מכיר אותם, אני אוהב אותו כבן אדם, ואני אשמח לעזור, ולכל דבר אתה יודע, כשבן אדם פונה לך, ברור, בלי הפרקטיקה הזאת, של מה קורה ואיך, אבל מה להשוות בכלל, מי שלא אהב אותי, לא היה לי קשר איתו. זה מגלומני להיות שחקן בארץ. עוד אחרי שהשחקתי בהוליווד, בכמה סרטים, תשמע, פעם אחת חזרתי הביתה, למלון שבו שהיינו, ומצילומים ששחקנים גדולים תוך כדי הצילומים מחאו לי כפיים, זה הדבר, זה קורה בככה בקולנוע, שאם השחקן נותן פתאום איזה סצנה נפלאה, אז כל הצוות קם, הצלמים והגריפ, והזה והתאורנים, מוכרים לך כפיים. עכשיו סרט אמריקאי זה לא 30 כמו בארץ, זה 150, כי זה 5 מצלמות, אז כל המצלמה יש לצוות שלה ואת כל הזה, ושחקנים שהיו כוכבי ילדותי מחאו לי כפיים. עכשיו יצאתי מהסרט, הלכתי הביתה, והייתי בגאווה, הייתי מנופח כל כך, חזרתי לה... מה עובר לך בראש כשאתה ככה יוצא כמו טווס? אמרתי, למה אני לא בארץ שיראו כמה אוהבים אותי פה? אני לא אשכח את זה, אני זוכר שזה מה שאמרתי לעצמי. למה אין פה צלם? למה אין מישהו שיצלם את הניפוח החזה שלא חדר כושר עשה אותו? אבל תראה מה עשיתי. אמרתי לעצמי, אם אני עכשיו לא אלך ויעשה משהו שיורד לי את הגאווה, אני לא צריך לעבור את הלילה הזה. ירדתי ללובי של המלון, והזכרתי סרט את רשימת שינדלר. זה החזיר אותי למקום שממנו באתי. ואני חושב שזה בעצם הסיפור של, של, של המקום שבו אני נמצא מהבחינה הזאת, של מה זה עושה לך, איך אתה פועל ואיך אתה משתנה. וברוך השם, התורה יש לה את הנתיבים שלה. אבל למה בכלל רצית לרדת למקום הזה של רשימת שינדלר ולזכור? זאת אומרת, היית יכול לישון... ללכת לישון עם חזה מנופח וזהו. כי ידעתי שזה כלום. אני ידעתי שזה כלום. תחשוב שרוברט דנירו, אני לא יודע אם יש פה מישהו שמכיר אותו, אני יודע שיש מישהו שמכיר אותו, אבל תחשוב שרוברט דנירו... שמענו עליו. כן, שמעתם עליו, מוחא לך כפיים. אומר לך, בוא. תשמע, אני שחקתי בסרט ששיחק כוכב ילדות שלי. מה, אני ראיתי את הסרט שהוא מסרט, אני לא אגיד שמות, כי זה לא יגיד לאנשים שום דבר. ושיחקתי איתו בסרט. אמרתי לו, תשמע, אתה היית הכוכב של ילדותי. אתה לא... עכשיו, אני מצאתי את עצמי תוך כדי הסרט, נותן לו הוראות בימוי. אבל תשמע, אם אתה שומע לי, אתה... זה חוויה, אתה חוזר הביתה, ואתה לא רגע, אתה אומר, מה פתאום? ואחרי כמה שנים מצאתי את עצמי באיזה... מוסר הרצאה אחרי הרב זמיר כהן, ולפניו היה הרב עמר, זה היה מין כזה בר ברב דחד יומה כזה. אני השתתפתי ואמרתי, את הפתק של הערב הזה אני אראה לנכד שלי, ולא את הפוסטר עם הכוכבים. אתה מבין? נזכרת קודם את השואה, השואה היא גם זו שהחזירה אותך ככה... השואה לא החזירה אותי, השואה חיזקה את המקום שלי ב... אז איך זה בעצם התחיל ואיפה השואה השתלבה בתהליך? קודם כל בעצם זה שאני נולדתי ספרדי. מה לעשות, לא רציתי, לא בחרתי, אבל ברוך השם שזהו מוצאי. וגיליתי בגיל מאוד מאוחר שאבא שלי ניצול שואה. מה זה גיל מאוחר? 25, מספיק, מאוחר. ועד אז הוא לא דיבר על זה בכלל? לא. ולא ידעת, הדודים לא סיפרו לך? לא. אוקיי. לא. ממש לעת זקנה. כן. ואיך נודע לך? הלכתי, הייתה פעם הצגה בבית צבי, שהיא הראתה את השואה, ואמרתי לאחותי שתחיה,
שיש איזו הצגה, אז היא אמרה לי, אז בוא, אמרתי לה, בואי נזמין את אבא, אז היא אמרה לי, את אבא אל תזמין. אמרתי לה, לא, ואז היא פתחה לי כנראה שהיא ידעה יותר ממני, ואבא שלי היה בשואה בברגן-בלזן, לקחו אותו מאיטליה, לקחו אותה מלוב לאיטליה, כי מוסוליני, יימח שמו, חתם על, עם היטלר, יימח שמו גם, על, על, על הסכם של מלחמה, עם זה, שבועים ביחד, לקחו אותה מלוב לאיטליה, ומאיטליה לברגן-בלזן, ואני הבנתי שאני דור, אני דור שני לניצולי שואה. אמרתי, אם אבא שלי ניצול שואה, גם אני ניצול שואה. וזה פתאום חיבר אותי הרבה יותר. פתאום חיבר אותי, הבנתי שיש לי כוח בזה שאני יהודי. שאם מישהו שונא אותי רק על זה שאני יהודי ולא עשיתי לו כלום. אז יש פה עניין. יש פה עניין, ברוך השם. זה באמת, זה חיזק אותי ממש. אז חקרתי שנאה של גויים את היהודים, והבנתי שלא שרפו לא ספרים של אומנות ולא ספרים של ספרות, שרפו סידורים, שרפו ספרי תורה, והבנתי שאם שורפים את זה, זאת האמת. זאת האמת. ואחריה רדפתי, אחרי האמת הזאת. אבל אתה נטוע, כאילו, מבחינת קריירה, בעולם אחר. אתה עכשיו מחפש דברים אחרים. איך אתה מיישם את זה בחיים שלך, שהם לא ממש קרובים לעולם הזה שאתה מגלה? תדע לך שבלימוד הגמרא יש המון דרמה. ואני עכשיו נמצא בכל מיני סיטואציות בכולל, שאני רואה בזה הרבה הרבה פיצוי וכיסוי על על הרצון להופיע. תסריט טעות לשמוע. אני חושב שכן, שוויכוח בין שניים, ואם מישהו בר פלוגתא שלי או אני שלו, בכלל להיות בכולל, כשאתה בא, תשמע, אתה בא עם מקום שכולם מכירים אותך, פתאום אני נכנס לכולל, שכולם יותר חכמים ממני, ואני יושב בפינה, יש לי פינה שאני יושב בה, לא שם אותי שם, הלכתי לשם, וזה המתנה הכי גדולה שבן אדם יכול לקבל, שבמקום תסריט ביד, הוא מחזיק גמרה ביד. אני אומר את זה, והקדוש ברוך הוא באמת יודע, שאם הייתי יכול יותר, הייתי עושה יותר. זה הדבר הכי נפלא שיש. אין ספק. תגיד, אבל בוא, אני רוצה לסגור את הפינה של אבא שלך. סגור. אתה דיברת איתו בסוף על זה? בטח. אז מה... אז הוא פתח יותר וסיפר יותר. איך הוא חווה את השואה מבחינת, זאת אומרת, הוא התחזק, נחלש? אני חושב שהוא התחזק. בעצם זה שהוא בא לארץ, הקים פה משפחה, הבן שלו חזר בתשובה, שזה התשובה בעיניי. התשובה שאנחנו חווים, התשובה הזה, זה לא רק תשובה שאנחנו שווים, זה תשובה שאנחנו נותנים, מראים לכל העולם. אנחנו בתשובה, ואתם לא. אתם לא. כי הגרמנים לא השתנו, והאמריקאים ממשיכים לרדת למדרון שלהם, כל שכן הצד הערבי. ואנחנו עם שחוזר בתשובה, למרות שזה לא נראה ככה, ויש מלחמה על התורה, ואומרים שאלה חיילים ואלה לא, ואני אומר לך שהרמטכ"ל, שהוא הקדוש ברוך הוא, יודע מי נמצא בצבא שלו, ויודע מי עריק ומי נפקד, ואני אומר לך שעם ישראל זה העם הכי מרגש בעולם, ואף אחד לא ישנה את העובדה הזאת, ואני שווה לי להיות חלק בצבא הזה, וזה דבר נפלא. ברוך השם. אז מה אבא שלך אמר לך? דודה שלי סיפרה לי סיפור שאבא שלי לא סיפר לי. דודה שלי סיפרה לי שסבא שלי, זכרו לברכה, שאני נקרא על שמו, קיבל לקרות בורות, ושם זרקו ילדים יהודים בחיים, וחפרו וכיסו אותם בחול, וככה הרגו אותם. דודה שלי סיפרה שביום האחרון של המלחמה, סבא שלי עשה את הדבר הזה, כמובן באיומים, זה לא שהוא עשה את זה מבחירה איך לקום בבוקר וזה מה שהוא עושה. וזרקו לשם את הילדים לבורות, וכבר כיסו אותם בחול, את רובם כיסו בחול, ועבר די הרבה זמן עד שהגיעו האנגלים, והגרמנים כבר עזבו את המקום. וסבא שלי אמר לאנגלים, בואו נציל את הילדים, ואחר לא דברו לו, על מה אתה מדבר? הוא אמר להם, פה יש ילדים, והם הוצילו את... הוציאו את החול מעל הילדים, והילדים, 80% מהם יצאו בחיים. שתבין איזה נס גדול זה, אבל זה לא סוף הסיפור. 30 שנה אחרי זה, בנתניה, כשסבא שלי, זכרו לברכה, הלך עם הנכדות שלו, הבנות של אותה דודה שסיפרה, רצה אליו גברת וצעקה לו, אתה רג'יניאנו, אתה רג'יניאנו, אני זוכרת אותך, אומר לגברת, מי את? היא אומרת לו, אני ילדה שאתה הוצאת מהבור בברגן בלזן לפני 30 שנה. כשבן אדם שומע סיפור כזה, אני חושב, אני, עם כל הדרמה שיש בפנים וכולי דרמטי, אז נכנסתי לסיפור הזה
חזקה, והתחלתי לבחון את כל העניין וכל הקשר שלי לתורה וליהדות, לשאלתך. וכשבאמת אתה נכנס ליהדות, אתה באופן טבעי מתחיל להבין שהמקום שבו אתה נמצא, עולם המשחק, לא ממש תואם לזה. איך אתה מתמודד עם זה? אתה מבין שמה ש... שיחקת בו היה ארגז חול, ותרתי משמע, זה חול. אתה רוצה להיות בקודש. אז... כאילו, לא הייתה, אבל עדיין משיכה לזה? כאילו, מה היה... שמה, זה עולם... ארגז חול, כאילו, ישר מיוס? קשה מאוד לחזור בתשובה מלהיות שחקן. כי יש בזה המון, המון כבוד מדומה, והמון פרסום, והמון... עוד פעם, אותו כבוד עצמי כזה, וחשיבות עצמית, ואיזה מין משהו מאוד מופגן ש... רק הוא לא קיים, בן אדם יכול לחזור ואלף איש מוחאים לו כפיים, הוא חוזר הביתה ב-11:30 בלילה, מלא באהבת קהל שלא מכיר אותו בכלל מבחינה אישית, ואשתו אומרת לו, מה עם השקע שהבטחת לתקן לי? והוא אומר לה, תגידי, על איזה שקע את מדבר? על איזה שקית זבל את רוצה? על מה את מדברת? וזה בעיניי, אתה יודע, משקף את עולמו. עכשיו, מי שיספר לך שזה לא נכון, הוא לא שחקן. לא, כולם מספרים שזה נכון. כן, אז זהו, אז ברוך השם, אז מה? מה, לאיזה עוד מקום הבן אדם יכול לבעוט את עצמו אם לא עולה? אז איך מיצבת את עצמך מחדש בכל מה שנוגע למשחק? קודם כל, אני לא משחק. שתיים, אני עושה את זה, ברוך השם, אני מוסר, אני אוהב להשפיע. יש לי רצון כזה מאוד חזק להשפיע. אז איך אתה, זאת אומרת, אז מה אתה עושה היום על הבמה אם לא אז שחקן? אז במה פרונטלית אין לי כל הזמן, אבל אני עובד בחוגי בית עם חזק אנשים. אני עובד בבתי כלא, אני משתתף בכל מיני חוגים, בכל מיני כנסים, אנשים מזמינים אותי, אני מוסר שיעורים בעניין של חיזוקים, וגם מספר את הסיפור הראשי שלי, וגם מקיים הצגה שקשורה לעניין הזה, כדי, איך אומרים, להעביר את החוויה של החזרה בתשובה, של ההתמודדות עם החזרה בתשובה, והדרך קדימה לעולם התורה. מה יש בהצגה בדיוק? הצגה יש בה... סיפורים שאני אגדתי, מדברים ששמעתי וקראתי, חיברתי את זה לעני העצמי שלי, וגם כן יש בסוג של שחקן, של הצגה בתוך הצגה. זה מישהו שאין לו חיבור ליהדות, אז הוא תופר לעצמו חליפה של שואה, תופר פה טלאי צהוב, ואומר, אני יהודי. עכשיו אני יהודי, עכשיו אני, אם הייתי בשואה, אז אני יהודי. ואני מספר תוך כדי זה את הסיפור האישי שלי, הקטן, שקצת מקביל למקום הזה. אז נחזור לתהליך התשובה, בשנת 2008 הקמת את תיאטרון המקום, רצית שהוא יהיה תיאטרון יהודי, בסוף זה לא הלך, למה? זה התחיל ללכת, אבל כשהבנתי שאני, תוך בד בבד עם הבנייה שלו, אני הבנתי שאני לא רוצה לעשות הצגות. למה אבל? כי זה מושך אותי אישית לאותו מקום של גאווה. זה כאילו, אתה שחקן, אז אתה עכשיו אתה שחקן רק עם בגדים אחרים. אבל זה, תדע לך, התורה היא דבר מבלבל. התורה יכולה לשים אותך במקום מסוים, ואתה מסתכל על זה מרב הראי, ואתה פתאום, יש לך זקן וחליפה. תשמע, לספרדים זקן גודל מהר, כיפה שחורה לא עולה הרבה, גם החליפה לא, ואתה נראה בן אדם אחר לגמרי, ואתה לא, ואתה לא. את הפנים קשה מאוד לשנות. כל מלחמות וסערות הרגש שהיו לי כשחזרתי בתשובה, אני לא רוצה לבזבז אותם על במה, אני רוצה לעבור אותם תהליך אמיתי. ואם אני אחזור להיות שחקן עכשיו, למרות שזה לא בעיה לעשות הצגה עכשיו, זה לא בעיה לעשות את ההצגה, אבל זה תהיה הצגה לעשות את זה. הדבר האמיתי הוא באמת להשליך את יהבך על התורה. ההצגה היא בצד, היא רק רקע מזערי לכל אותה דרך שהלכתי. אבל עכשיו לא השלחתי את זה ולא זרקתי את זה, זה כלים שאפשר להשתמש בהם. ויש קהל שאני חושב שאנשים לא יחזרו בתשובה ממסרטים. הם לא יחזרו בתשובה, וזה הרצון שלי. אם אין לי משהו להשפיע כדי להחזיר מישהו בתשובה, או כדי לחזק אותו ולחבר אותו לקדוש ברוך, אז למה לעשות הצגה? לא, אבל יש לחזק בדרכים קצת יותר עקיפות, אתה יודע, זה מין עוד לבנה בבניין. בטח, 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 זה ברור. יש טעו שעושה טיח, יש טעו ששם את זה. כן, אני מבין את זה. אני אומר, כבר יותר מדי זמן הייתי על הבמה, ונתתי לאנשים לראות איך אני מרגיש. עכשיו אני רוצה לראות, אולי מה אני חושב, כי כשחזרתי בתשובה, כבר הדברים שעניינו אותי זה לא... זה החוכמה. מה שחשוב בתורה זה להיות חכם. לא, אבל יש אנשים שחוזרים, לא, אתה יודע, מתחזקים, עוד לבנה. תראה, אני חייב להגיד גם כן, הכנתי פה איזה משהו קטן, בלי להדכן אותך, אבל גם אמא שלך, היא חזרה בתשובה מדבר כזה. אמא? לא אמא שלי. אז מי?
אני שמח שעשית שיעורי בית, אבל אתה תקבל כמעט טוב מאוד. אוקיי. זה לא אני. מישהו בכותל, תן לי איזה רגע. אוקיי. ואנחנו בעניינים של הצגת נספח מספר אחד לחוזה. זה כתבה שעשיתי בהידברות מזמן, ופגשתי מישהו בכותל, שאמר לי שאימא שלו חזרה בתשובה בזכות הכתבה הזאת. וזה בעיניי היה תשלום על כל הכתבות שעשיתי בעיתונים הפחות... אז זה מראה שדברים כאלה דווקא כן מחזקים. זאת אומרת, כתבה... זאת לא הייתה הצגה, זאת לא הייתה הצגה, זה היה... כתבה, הצגה... כן, אני מסכים. שיר, גרפיטי, הכל. סטיקרים. לא, גרפיטי לא. הנה, סטיקרים, גם זה... סטיקרים זה גם... אני יכול להראות את זה? כן, ודאי. בשאלה ששאלו אותי... על, על האם חרדים ולמה לא הולכים לצבא ולמה זה. אז אני הסברתי גם ואמרתי למראיין הנפלא, שקודם כל יש לי אהבה גדולה לחיילים, ואני שייך דווקא לצד של החיילים. למרות שאני חרדי, אני הרבה יותר חייל מאשר חרדי. כי אני מאמין בחיילים, אני מאמין בכוח הזה, ושהקדוש ברוך הוא נתן להם כוח להגן על עצמנו. אנחנו לא הצבא הכי חזק, אנחנו הצבא הכי חכם. זה מה שאני... אבל מה שאמרתי פה לחיילים שחושבים שהצבא היחיד הוא זה שמחזיק נשק, אז אמרתי שאם אתה יורה בשכיבה, אני לומד בישיבה, מתפלל בעמידה, ואנחנו כולנו חרדים לשלום החיילים. מה שאני אומר פה הוא שיש, כמו שאמרתי, רמטכ"ל, והחיילים שלו זה גם אני וגם אתה, וגם אלה שהולכים בלי מדים. אלה המדים שלי במקרה. וזה בעצם סטיקר שהפצת איפה? האמת היא שאתמול הוצאתי אותו. אוקיי. אז בחרתי להביא אותו לפה כדי להביע את דאגתי. אוקיי. תגיד, אפרופו נושא המשחק, כבר בתהליך שלך כשחזרת בתשובה... זה לא עוזב את הקטע הזה, אה? תשמע, זה... בסדר גמור, בסדר גמור. זה משהו מרכזי, וגם התהליך, אתה יודע, קונפליקטים, זה כן מעניין, כי אני תכף אגע בקונפליקט. אתה צודק. אז אתה, תוך כדי התהליך, אתה מקבל הצעה להשתתף באותו סרט שדיברנו עליו, סרט הוליוודי, כן. מג ריין, ואתה כבר, זאת אומרת, כבר בעניינים. מורי ורבי אמר לי, שהוא התיר לי לעשות את הסרט, הוא אמר לי, תשמע, זה סרט האחרון שאתה עושה, הוא ידע על זה, וזה היה סרט שהוא חילוני כמובן, אבל לא היו בו דברים שהצריכו אותי לצאת מגדרי הדתי. זאת אומרת, במסגרת ההלכה... כן, מינימלית. כן. אבל אני הבנתי, תכף אני אספר, קודם כל זה הייתה חוויה לשחק בסרט כזה. עשיתי כמה סרטים אמריקאים, וזה היה הסרט שהיה לי התפקיד הגדול שבהם. זה הייתה חוויה נפלאה, כי עד שהגעתי לדרום אפריקה, חשבתי שירושלים זה העיר הכי יפה בעולם. וכשהגעתי לדרום אפריקה, הבנתי, ידעתי שירושלים זה העיר הכי יפה בעולם. אתה מגלה שהעולם הוא מזערי לעומת יופייה של ישראל הפנימי והחיצוני. אבל הקונפליקט שהיה שם זה שהציעו לי שם להמשיך לעבוד איתם. אני כמובן סירבתי, אני הסברתי למפיק, אמרתי לו, תשמע, אני חוזר לארץ ואני מנשק את הרצפה. אני מנשק את, אני, שזה היה געגוע גדול מאוד, זה היה תקופה שהכי, שזה, לא, אני לא עזבתי את הארץ, לא נסעתי אף פעם לטיולי אחרי צבא כאלה, מסעות במזרח, במערב, ימין למטה, כלום. אני מאוד אהבתי את ישראל גם בלי איזה, לשייך את עצמי לאיזושהי חוויה דתית, אבל אמרתי לו, אני חוזר לארץ, אני מנשק את הרצפה, אתה חוזר לאמריקה, אתה מנשק את הרצפה? הוא אמר לי, מה פתאום? אמרתי לו, אני כן. אז הוא ליווה אותי, אני זוכר, ואמרתי לו, אני לא אחתום איתך על שום חוזק, אני לא רוצה לשחק בהוליווד. הוא אומר לי, איך עשית את זה? הרבה שחקנים רוצים. אמרתי לו, כי ככה. בסוף הוא גילה לי שהוא יהודי בכלל. וואלה. הייתה חוויה של... אמרתי לו, מה? אתה עוד שואל אותי למה? תחזור לארץ. תגיד, ואת הסרט הזה, אתה שיחקת בו כאילו מתוך איזושהי קריאה פנימית, זאת אומרת, הרגשת קרוע בין זה לבין התשובה, או שדווקא אמרת, וואלה, זה סרט אחרון, אני נהנה פה עד הסוף. האפשרות השנייה. אוקיי. עשיתי אותו בכיף, לא הייתי לחוץ, אם יקחו אותי לשם או לא יקחו אותי לשם. אוקיי, היית פטור גם מהמחשבה הזאת. לא נסיתי, לא עשיתי להוכיח את עצמי, לא ליצור קשרים, למרות שכן יצרתי. והרבה דברים זה עשה הסרט הזה, כי זה היה סוף כזה, ממש. תגיד, ואם נגיד, יש היום הרבה צעירים, גם אליי באים להתייעץ, תשמע, אני רוצה להיות זמר, ואני רוצה להיות שחקן, ומה לעשות, ואיך להתחיל. אני באופן אישי, באופן גורף, אומר לאנשים, תשמע, אל תתקרב לזה. כאילו זה מקום בלי פרנסה, אתה תמיד דואג, כן יצליח, לא יצליח, כל דבר אתה תלוי, וזה, מה אתה צריך את זה? כאילו זה... השאלה, בא אליך בחור צעיר, רוצה להיות שחקן, אומרת, שמע, אתה שרון, רג'יניאן. באו הרבה בחורים צעירים. מה אתה אומר להם?
לא להתקרב לזה. גם לחילונים אתה אומר לא להתקרב? בוודאי, בוודאי, אני מאחל להם שלא יצליחו, אני אומר למה? את זה. כי הרדיפה אחרי החיצוניות, ואחרי ההגשמה העצמית המדומה הזאת, משכיחה מהבן אדם את עצמו, ואני אומר את זה בצורה ברורה, אני יודע את זה, אני הלכתי לאיבוד 20 שנה, סיימתי את בית צבי, ועד שלא חזרתי בתשובה. מה זה לאיבוד? מה היה רע לך? חוץ מזה שאתה בא ואשתך מהצגה ואשתך אומרת לך... כן, עם השגה של זה, עזוב, כן. אתה מתפרפר אחרי עצמך. אתה לא יודע אם אתה רודף אחרי מישהו או מישהו רודף אחריך. אתה רץ, אתה רץ. יש תפקיד פה, אתה עושה פה, אתה עושה פה, אתה עושה פה. אבל איפה אני? איפה אני? אתה תוצא שנייה החוץ. אתה לא יכול לצאת כי הפנים שלך והחוץ שלך זה מיני ובי. אתה לא יכול לצאת מעצמך. נכנסת לכלוב. אתה זה השחקן והשחקן זה אתה. אין לחזור הביתה וחשמלה, אתה יודע, עושה את העבודה שלו, או אני אצלם פה, שמשמור אותו, מצלם, הולך הביתה, הוא לא עכשיו חושב איך אני אצלם את הבית שלי. שחקן חושב, הוא כל הזמן משחק. ומי שעוד פעם לא חי ככה, אז הוא לא שחקן. שחקן טוטלי, אני מתכוון. זאת אומרת, משחק, אתה מצאת את עצמך מדבר עם אנשים קרובים אליך, הרגשת שאתה משחק? אתה כל הזמן חושב בסצנות, אתה חושב בדרמטי. אתה נהיה דרמטי, התנועות שלך נהיו דרמטיות. גם עם אנשים אתה קרובים? מגיב, אתה מגיב בצורה דרמטית, אתה נהיה פתאום דמות של החיים שלך. זה עדיין קצת נשאר בך, אבל. מה? זה עדיין קצת נשאר בך. לצערי ולשמחתי. זה טוב לי כמראיין. לצערי כן? ולשמחתי, כן, כן, כן. ומה אתה עושה כדי להשתיק את הדרמה הזאת? לומד תורה. Mm-hmm. לומד תורה. יפה. תגיד, בבית הספר תורת חיים, בזמנו הנהגת משהו שלא קדים לקהל בסוף ההצגה. כן. שהסגרת את זה, אבל בוא תסביר את הרציונל מאחורי זה. עוד פעם, אותו רצון לברוח מהחיפוש אחר התוצאה ואחרי התפיחה על השכם. אני פעם, היו כמה סטיקרים שהוצאתי. אז כתבתי את השם שלי בפינה, אז מישהו אמר לי, שמע, מאוד אהבתי את הסטיקר שלך, אבל גזרתי את השם שלך, כדי שישאר לי רק הסטיקר. אומר לי, למה שמת את השם שלך? אמרתי, כי אני חותם על העבודה שלי, כמו שאתה, והוא שחקן היה. כמו שאתה תרצה שבסוף הסרט שאתה צחק, יכתבו את השם שלך ברולר. אמרתי לו שיש ציירים שעושים את זה גם, והרבה אנשים שרוצים לדעת מי כתב את הכתבה הזאת, כותבים. זה אומנות. ואז הבנתי שיש משהו גם בזה. אכפת לך מי אומר את האמת. כך שיגידו אותה. אכפת לך שיגידו שאתה אמרת את זה. זה כמו מתן בסתר בדיוק. כמו מתן בסתר, כמו להתפלל כשאף אחד לא רואה אותך. כמו ליטול ידיים כשאף אחד לא רואה אותך, שרק הקדוש ברוך הוא רואה אותך. אז אמרתי, בואו נעשה דבר כזה. הצגה. בלי מחיאות כפיים בסוף. ואיך מסיימים הצגה כזאת? אתה יורד מהבמה, זה לא חסר, זה יוצא, לא מוזר. זה חסר מאוד, כי אתה רוצה כבר לצאת החוצה ולהשתחוות ולעשות בתצניות הזאת שלא לא צריך, לא, אבל בלב, תגבירו, תגבירו, אם לא, אני לא יוצא מפה. בתיאטרון מביימים השתחוויות, אתה יודע? יש הצגה, היא מסתיימת, ואז כשעושים את החזרות, אז בסוף החזרות מביימים את ההשתחוויה, זאת אומרת, שאתה תצא מפה, אתה תצא מפה, אתה תצא ככה, אתה תצא... אתה יודע, זה כמו בהופעות מוזיקליות, כאילו, כל העניין של האדרן, זה כאילו, הם יוצאים וחוזרים. זה גם מילה מעולם התורה, האדרן. האדרן זה לחזור, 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 תחזור עוד פעם. בוא, תבוא, תבוא, שיעבו אותך עוד. תגיד, אני ככה מסתכל עליך כל הרעיון ו... מסתכל עליי כל הרעיון? כן, תתפלא. אתה לא רואה את זה, אבל... טוב, בסדר, לא ידעתי. אבל אני יותר נכון מתבונן. אוקיי. מתבונן וכל הזמן אתה מציף את זה שמשהו בך השתנה. מציף? זאת אומרת, זה כל הזמן עולה, זה כל הזמן זה נוכח. אבל אני רוצה שתגדיר את זה בדיוק. מה בדיוק השתנה בין שרון שלפני נגיד 20 שנה לשרון של היום וגם מה לא השתנה? תשמע, זו שאלה לא פשוטה. זה התפקיד שלי. כן, כי לפעמים בן אדם לא יכול... אם הוא בתוך התהליך קצת קשה לו נכון. לדעת מה הוא עובר, ולקרוא לזה בשמות, או התבגרתי, נהייתי שקט יותר, או אני מתחיל להסתכל על דברים לרוחב במקום לאורך. אבל קח את הקיצון, אתה לפני 20 שנה, תשווה אז והיום. קודם כל אני נראה אחרת.
זה ודאי. פעם היה לי, לא היה לי שערות פה והיה לי פה, עכשיו אין לי פה ויש לי פה. בסדר גמור, זה יורד. כן. אני אגיד לך את האמת, אני מאוד רוצה להיות בן אדם טוב יותר, זה נשמע הכי קיצ'י שיש, אבל אני רוצה באמת להגיע למקום שבו אני אשקט עם המקום שלי, ושאני ארגיש שאני מצליח. הרצון שלי פעם היה להצליח זה להוכיח ולהוציא החוצה. אני חושב שההצלחה היא לא נמדדת בזה, היא נמדדת ביכולת שלך להבין שאת הדברים שאתה משיג רק אתה יכול להשיג, ואתה משיג אותם רק בדרך שאתה עושה אותם, ולא אף אחד אחר, וזה דבר נפלא, זה דבר מיוחד, ובן אדם כשהוא מבין שהוא מיוחד, כמו שכל אחד אחר מיוחד, והוא לא מיוחד יותר ממישהו אחר, אני חושב שזה מביא לשוויון נפש, ולמקום הזה אני מאוד רוצה להגיע. ואני רוצה, אני חושב שאני מהתקופה שהאיש הייתי לפני 20 שנה, אז העמסתי את המחסן הנפשי והרוחני שלי בעוד ידיעות, בדרך של יכולת להתמודד עם דברים רגשיים ולא רגשיים, לדעת לפעמים לזהות טעויות ולא לפתור אותם, ויש מקומות שאני גם לא נכנס למקומות שבהם אני עושה, בהם אני עושה טעויות. אני מתכוון, נשתדל להחכים. זה מה שאתה, זה עונה לשאלה שלך. אני משתדל להיות במקום הזה. תגיד, ומשהו אחרון, ככה לפני שאנחנו מסיימים ועוברים לשאלון אסוציאציות. לפני הצילומים, דיברנו ככה small talk, ואמרת לי, תשמע, הסיפור האישי שלי, סיפרתי הכל, אמרתי לך, לא כולם יודעים, ובוא נדבר גם עליו, אבל אתה שידרת לי שיש דברים שבוערים בך, שאתה רוצה להשפיע, שאתה רוצה לחזק. מה הם בעצם הדברים האלה? קודם כל, האחדות זה דבר שמאוד, שפעם לא היה חשוב לי ועכשיו זה מאוד חשוב לי. האחדות של עם ישראל, אני יודע, יום אחד חלמתי חלום מפחיד על זה שבאים ולוקחים לנו את הארץ שלנו. ואני קמתי בבוקר בפחד, אבל אני מהר מאוד הבנתי שאם אנחנו נהיה מאוחדים, אף אחד לא ייקח לנו את הארץ שלנו. וזה פתאום בער בי כל כך, והסתכלתי, התחלתי להסתכל אחרת על אנשים. וזה דבר שחשוב לי מאוד, ואני חושב שאם יש לי את האפשרות להגיד אותו פה, אז אני הייתי רוצה לחזק את מי ששומע ומקשיב ורואה, שזה מה שיש לנו. רק את עצמנו. אין לנו אף אחד אחר. כולם שונאים אותנו, אנחנו גם שונים מכולם. הם שונאים אותנו, כי אנחנו שונים מהם. אז בואו נמשיך לחזק את השוני הזה. כי אם אנחנו שונים מהם, אז בואו נהיה שונים. ולא נתאמע בהם. ובעזרת השם, שכל הגולים באמריקה, בדרום אפריקה, בכל היבשות, יחזרו לפה. ולא נצטרך להביא ביבוא אנשים שהם לא אנחנו בכלל, כדי שלדלל כל מיני ציבורים, אי אלו ואחרים. אנחנו לא צריכים להידלל, בעזרת השם, אנחנו רוצים רק לגדול. והדבר השני, החזק, הוא באמת, הלימוד, גרד התורה, ללמוד תורה, להתחזק, לחזק את הבית, את שלום הבית מהתורה, להנהיג חינוך ילדים מהתורה, את כל המערכת שלנו, את כל התקשורת שלנו עם מה סובב אותנו, דרך התורה, ולא דרך דמיונות של חוזרים בתשובה, להיות, לכל הזמן לחזור בתשובה, לא להגיע למקום הזה של הנה, יש כאלה זוגות שמתחתנים, וזהו, ושם זה נפסק, והם הולכים מדי פעם לשירות תורה, וזה, ואתה רואה אותו שהוא מתנהג אותו דבר, רק עם כיפה על הראש. ואני הייתי גם במקום הזה, ואני מקווה שאני כבר לא שם. כל הזמן לגדול בתורה, כל הזמן לרצות ללמוד עוד, כי אין לזה סוף. אני בטוח שבדרך הזאת אנחנו נשמע את פעמי משיח, בעזרת השם שנזכה. בעזרת השם, עם האמונות האלה אנחנו באמת... ואם אני חיזקתי מישהו בדיבור הזה, שזה יהיה לעילוי נשמתו של רבנו ומורנו, הרב עובדיה יוסף. אמן, אמן, אמן. טוב, אז שרון, מרתק, מחזק, דרמטי. אסוציאציות שנייה, אז אנחנו ניפרד. נפרדים ואחרי זה אסוציאציות? נפרדים, כן, ככה זה הולך. אתה רואה, אתה שכחת איך זה עובד. טוב, בסדר. טוב, אז תודה לכם שהייתם איתנו. תוכנית נוספת ומעניינת במיוחד עם שרון רג'יניאנו. נתראה כאן גם בשבוע הבא, אתם מוזמנים לשלוח אלינו מיילים עם הצעות, רעיונות, פידבקים, לכתובת שמופיעה כאן למטה, dudu@hidabrut.org. תודה, ונעבור לשאלון אסוציאציות. שואה. היום ונורא. הוליווד. היום ונורא. תורה. אין דבר יותר חזק מזה בעולם. צבא. נפלא. יהודי הוא יהודי.
סטיקר של בן אדם שאני מכיר אותי. שזה אתה? כן. המשימה X. סרט שעשיתי, שבעזרת השם חיזק הרבה אנשים, ברוך השם. אתה רואה את זה? זכינו בו בהרבה פרסים. אני יודע, וגם ראינו פה את יובל עובדיה, וזה מראה שכן אפשר לחזק מסרטים, לפעמים. כן. ערוץ הידברות. אני רציתי להגיד את זה בהתחלת הרעיון. זה צריך, עם ישראל לעשות הכרה טובה גדולה מאוד לערוץ הזה. אני לא רואה אותו, אין לי דרך לראות אותו, אבל אני שומע מאנשים שזה מחזק אותם, וזה נפלא. נפלא. השם מברך את כל מי שעוסק במלאכה הקדושה הזאת. לעזרת השם. ושרון רג'יניאנו? מי זה? זה התשובה. העומד מולי. בעזרת השם, שיגדל ויעלה בתורה. אמן כן יהי רצון. אמן, אמן ואמן.